אתם הולכים לשמוע עכשיו את אחד הסיפורים המטורפים והמופרעים ששמעתם על הדארק ווב. אני מזהיר כי הוא הולך לגעת בנושאים שקשורים לרצח ופגיעה באנשים. אם אתם מרגישים שאתם עלולים להיפגע או לחוות קושי בעקבות הנושאים האלה, אז בבקשה, קחו את זה בחשבון. הסיפור הזה מתחיל באנגליה עם בחור בשם קריס מונטריו, חוקר אבטחת מידע ובזמנו הפנוי חוקר את הרשת האפלה ובמיוחד אתרים שמנסים לבצע הונאות שונות. החל מקריפטו, כרטיסי אשראי וכל מה שקשור למרמה. קריס חוקר את הדארק ווב ומפרסם את המסקנות שלו בבלוג שהוא פתר. אחד התחומים שהוא חקר היה אתרים להזמנת רציחות בתשלום. במהלך המחקר שלו הוא הגיע לאתר מסוג Hitman for Hire. הוא כבר ידע שהאתרים האלה הם הונאות והסיכוי שזה אמיתי הוא נמוך מאוד. הוא הגיע לאתר הזה שנראה כמו אתר של אחד המאפיות האירופאיות, כנראה מרומניה, שמספק שירותי רציחות בתשלום בשם בסה מאפיה. האתר הזה נראה כמו מרקט פלייס רגיל בדארק ווב, ואם אתם מסתובבים מדי פעם בדארק ווב, אתם יודעים שהיא מלאה במרקט פלייסים לכל דבר, במיוחד אם הוא לא חוקי. אז קריס מבצע את המחקר שלו על האתר, והוא די בטוח שהאתר כזה, שגם מחזיק התכתבויות מוצפנות וגם שירות תשלומים ומרקט פלייס, יהיה אתר מאוד מאוד מאובטח. כחלק מהמחקר שלו הוא מנסה לאסוף כמה שיותר מידע לגבי חולשות באתר והתהליכים שהוא מבצע. אז הוא נרשם לאתר עם משתמש חדש, הוא מתחיל לבדוק את האופציות, ובין האופציות הוא רואה את הכפתור של התחל שיחה, הוא לוחץ עליו ונפתח דף להשארת הודעה למנהלי האתר. ואז הוא שם לב למשהו ממש מוזר. בכתובת שלו באתר יש בסוף השורה מספר, כמו ID, מספר הפנייה שלו. והמספר שלו הוא למשל 123. ואז הוא חשב, מה יקרה אם אני אשנה את המספר מ-123 ל-112? אז הוא שינה, ופתאום הוא רואה התכתבות של מישהו אחר לגמרי. אז הוא מנסה 111, והוא רואה התכתבות נוספת של מישהו נוסף באתר. החולשה הזאת היא אחת מה10 החולשות המוכרות ביותר, או באנגלית OWASP Top 10 Vulnerabilities. החולשה הזאת ספציפית נקראת Broken Access Control. זה מצב שכתובת שהאתר משתמש בה יכולה לעבור מניפולציה כמו שינוי מספרים או תווים כדי לחשוף אתכם למידע שלא הייתם אמורים להיחשף אליו. וזה פשוט לא יאמן כמה שזה נפוץ אפילו היום, אפילו כאן בארץ. אגב, לפני כחצי שנה נתקלתי באותה חולשה בדיוק באחת מחברות השידור הגדולות בארץ, כמובן שדיווחתי להם מיד, וכמובן כמו שקורה בישראל, הם הודו לי בזה שניסו להאשים אותי בניסיון פריצה לרשת שלהם. הדבר כרגע עוד נמצא בבירורים מולם, אבל בהמשך אני אספר כאן את הסיפור כולו. קריס היה עמום מרמת ההבטחה הנמוכה של האתר שנמצא בדארק ווב, הוא מתיימר להיות מאוד סודי עם לקוחות מאוד דיסקרטיים. תחשבו כמה פעמים ביום אנחנו משתמשים בשירותים כאלו שחייבים לשמור על הפרטיות שלנו ועל המידע שלנו, כמו בנקים, רופאים, עורכי דין, רואי חשבון, וכמעט כל דבר שאתם עושים. עכשיו, תחשבו טוב כמה מהם באמת דואגים להבטחת המידע שלנו ברמה שאתם הייתם רוצים שישמרו עליכם. בואו נחזור רגע לסיפור שלנו. קריס ממשיך לחקור את האתר, ומגלה שיש גם פרצת אבטחה נוספת בשרת האפאצ'י שהאתר משתמש בו. הוא מוצא גם תיקיות רבות עם חומרים של האתר, כמו תמונות שונות של כאלה שהוזמן עבורם רצח, או תיעוד שיחות של גולשים באתר. משם הוא מצליח לקבל ריברס של, שזה אומר שהוא יכול לטייל בשרת של האתר, כמו שאתם עוברים בין תיקיות וקבצים במחשב, רק בצורה קצת שונה. בסופו של דבר הוא מצליח להשיג סיסמאות שונות של האתר ושל השרת ולקבל שליטה מלאה על כל מה שקורה באתר. והוא מגלה שמדובר ברשת מתוכננת של אתרים ולינקים וכתובות מקושרים בצורה מדויקת ומתוחכמת, כמו שלא תראו, גם לא אצל חברות המרקטינג המובילות ביותר במשק. שימו לב, ככה נראית הרשת שהוא הקים. האתר והשירות מתרחשים בדארקנט, אבל כל הפרסום והקידום נעשים באמצעות הרשת הרגילה וקידום אורגני בגוגל. איך הוא עשה את זה? בואו נגיד שאתם מחפשים להרוג מישהו. אתם לא באמת מחפשים דברים כאלה ברשת, אבל נגיד שחיפשתם בגוגל, אתם תגיעו די מהר לאתר שמסביר לכם שיש הרבה רמאויות והרבה אתרים מתחזים, אבל הוא ילמד אתכם איך להגיע לאתרים האמיתיים. באתר הזה יש הסבר מלא על איך להתחבר לדארק ווב, איך לבצע שם חיפושים, איך להיזהר מאנשים שמנסים לעבוד עליכם, וגם אתרים מומלצים שכדאי לפנות אליהם כי הם אמינים. הם יסבירו לכם איך פותחים ארנק לקריפטו, איך קונים קריפטו, איך מעבירים אותו, איך להצפין הודעות, איך לתקשר בצורה בטוחה, ומשם אתם מופנים ללינקים בדארקנט שמפנים אתכם לאתר המרכזי, שהוא האתר שממנו אפשר להזמין את הרציחות. יש פה גם
כמות אוטומציות לדירוגים ודירוגים מתחלפים כדי לדחוף את הקידום בצורה מאוד חזקה בגוגל. הוא תכנן גם קמפיינים נגד האתרים עצמם בטענה שהם מסוכנים. הם יצרו קשר עם עיתונאים ושכנעו אותם לכתוב נגד האתרים של עצמם. ובצורה הזאת הם העלו את הלינקים שמפנים למשפך השיווקי שלהם, והם גם יצרו שיח ברשת שחשף את הרעיון להרבה יותר אנשים. עכשיו לקריס יש בעצם שליטה מלאה באתר. הוא רואה כל הזמנה שנכנסת וכל תשלום שעובר, והוא יודע שהאתר פייק לחלוטין, ולמעשה הבעלים של האתר לוקח כסף מאנשים כל עוד שהוא יכול, וברגע שהוא לא מצליח לקחת מהם יותר כסף, הוא פשוט מפסיק לתקשר איתם ונעלם. הרעיון גאוני, כי עכשיו למי תתלונן שהזמנת רצח באתר אינטרנט, לקחו לך את הכסף, אבל לא קיבלת שירות. וככה מצטברות בקשות שונות באירופה, בארצות הברית, בסכומי כסף אדירים. למשל $1,000 מפריז, מישהו מבקש לשרוף דירה של מישהי בזמן שהיא ישנה בבית. למשל $1,976 מאמסטרדם כדי לחסל מישהו עם בונוס של $500 נוספים אם זה יקרה במהלך סוף שבוע קרוב. או למשל $21,238 בברלין כדי לחסל אדם שרק עבר לברלין לפני 3 חודשים. למעשה הוא מקבל עוד ועוד פניות יום אחרי יום וכספים אדירים עוברים לאתר הזה. קריס מבין שלמרות כל פניות ועברות הכספים האלו, האתר הוא פייק. הוא לא באמת רוצח אף אחד, אבל הוא מבין משהו נוסף. הוא מבין שמסתובבים אנשים מסוכנים שמוכנים לעשות פעולות אמיתיות כדי להרוג מישהו שנמצא בקרבתם. קריס לא יודע מי באמת מזמין את הרצח כי הם מסתתרים מאחורי כינויים, והוא יודע שאין באמת רצח אלא רק רצון ממשי. אבל הוא יודע שמות של אנשים שונים באירופה ובארצות הברית, והוא יודע שיש מישהו מסביבם שממש רוצה שהם ימותו. הוא פונה למשטרה שלא יודעת איך להתייחס לסיפור הזה, והם פשוט הולכים לאיבוד בפרטים ובמידע, ובסוף מחליטים לעזוב את זה ומעבירים את המידע לאינטרפול. קריס פונה למספר קורבנות פוטנציאליים מהרשימה ומזהירים אותם שמישהו רוצה להרוג אותם, וזהו, פה הם סוגרים את החקירה. אף אחד לא לוקח את זה ברצינות, אף אחד לא מתייחס לאתר עצמו, לבעלים שלו. בשלב הזה מצטרף לסיפור קרל מילר. הוא עיתונאי טכנולוגי, אין לו שום קשר לעיתונות בעולמות הפשע, אבל הסיפור הזה, וזה שהמשטרה לא עשתה כלום, משגע אותו. הוא מצטרף לקריס שביחד הם יוצאים למסע כדי להגיע לקורבנות הפוטנציאליים לפני שהם ייפגעו. ואת כל הדבר המטורף הזה הם מתעדים בפודקאסט שנקרא The Kill List. הם מגיעים לקורבנות שונים וביחד איתם רודפים אחרי הזהות של מזמין הרצח. זה אולי אחד הפודקאסטים היותר מטורפים שיצא לי לשמוע בשנים האחרונות, והדמויות שנחשפות שם פשוט מדהימות. לא תאמינו איזה אנשים מסוגלים לרצות ולתכנן ולשלם על רצח של מישהו מאוד קרוב אליהם בלי שאף אחד ידע. אני רק סיפרתי לכם קצת על ההתחלה, כי מכאן הסיפור ממשיך לכיוונים מטורפים. הפודקאסט באנגלית, ואתם יכולים לשמוע את הפודקאסט הזה חינם בספוטיפיי או בכל הפלטפורמות האחרות. אגב, אני מצרף כאן לינק למי שרוצה לצפות ביוטיוב בהרצאה של קארל בדפקון, שזה כנס האקרים המוכר ביותר שהסתיים לפני כמה ימים. אתם מוזמנים לצפות, תעשו לי לייק, תעקבו אחריי, שתפו ותהיו אנשים טובים.